קבלנים, יזמים, מנהלי פרויקטים בתחום הבנייה, או אפילו פרטיים שרוצים לתעד את התהליך הנפלא הזה של בניית בית, יצרנו עבורכם מוצר מדהים. צילום טיימלאפס ארוך טווח. תעדו את תהליך הבנייה שלכם לאורך השנה, ותציגו בצורה מקצועית את ההתקדמות באתר. ובכך, תייצרו מוטיבציה בין הכוחות הפועלים בשטח. עדכנו את המשקיעים שלכם בפרויקט, ותוכלו לצפות בזמן אמת דרך אפליקציה ייעודית. המצלמה היא סטנדלון כך שאין שום צורך בחיבור חשמל, היא סולארית. יש כרטיס סים פנימי שמאפשר לשדר אותה לעולם. יש לנו המון לקוחות מרוצים שכבר היום נהנים מתיעוד בנייה מקצועי. צרו איתנו קשר עוד היום לפרטים נוספים ולשאלות.